שלום לכם, אנחנו תלמידי בית ספר נטופה מנצרת עילית. היום אנו נספר לכם על כיפה אדומה. כיפה אדומה ישבה במחשב, גלשה באינטרנט והתכתבה עם זה. מה סתם ככה? היא ישבה לבד? כן, סתם ככה היא ישבה לבד. פתאום אמא של כיפה אדומה נכנסה לחדרה. וראתה שהיא מתכתבת עם זה. אסור לך לדבר עם זה ועם זה. כיפה אדומה סגרה מיד את המחשב. ואמא שלה שלחה אותה להביא אוכל לסבתא. היי, הנה כיפה אדומה, היא רוכבת על האופניים, אני מקווה מאוד שהיא מקסדה. בטוח היא מקסדה, כי היא ילדה מאוד אחראית. והופ, לאן אין מהאופניים, כיפה אדומה פתאום הולכת ברגל. עזבי זאת אנימציה. אני מקווה מאוד שהיא בצד הרחוק מן הכביש. במרחה הולכים בצד הרחוק של הכביש. בטוח בטוח כשכיפה אדומה תפגוש זרים, היא לא תדבר איתם ולא תבקש מהם סוכריות. את צודקת מאוד. כיפה אדומה הייתה צריכה לחצות את הכביש. היא חצתה במעבר חצייה. בוודאי. היא עצרה לפני שפת המדרכה. היא ביטה לכל הכיוונים והקשיבה לכל את התנועה. היא עצרה קשר עין עם הנהג. כיפה אדומה חצתה בקו ישר. קו ישר הכי קצר. בוודאי. בוודאי. אז מה למדנו והבנו היום? שצריך לשמור על עצמנו בכל מקום. לא משנה אם אתה גר בעיר או ביער. לא משנה אם אתה גולש או מטייל. האחריות על ביטחונך בידיך. ברגליך, בעיניך ובמחשבותיך. הסחור, על כל כללי הבטיחות לשמור. ורק בחיים לבחור. בחרת. נכון, בחרת חיים, ואז החיים פשוט מדהימים. נכון לימור? נכון ליד. תודה! ביי!